הנושאים השונים שמועלים כאן בסמינר הזה הם גורמים לארבעת פרמת גבות מסוימת, אם כי התלמידים בסופו של דבר הכישורים שסיכרנו בשיחה בפגישה הקודמת מתקיימים במידה מרובה, אני מקווה במוחם שאלה ששותפים בסמינר הזה לכל אורכו ואנחנו נדון בהם. אני שמח לארח כאן הערב את פרופסור אריאל רובינשטיין מאוניברסיטת תל אביב. אף של אוניברסיטת תל אביב הוא גם משלנו, הוא גמר את מהלך לימודיו כולו נדמה לי באוניברסיטה העברית, BA, MA ודוקטורט, אחד הכלכלנים המובילים בארץ, נשיא האגודה האקדמית העולמית, והוא גם חתן פרס ישראל, והוא יפרוס בפנינו את השקפותיו, גם על החינוך לכלכלה בארץ. אני אסתפק בינתיים בנושא, כי אני לא יודע מה הולך להגיד. מבוא לכלכלת הג'ונגל, אני מתרגם נכון, מבוא או הקדמה לכלכלת הג'ונגל. מה אנחנו מלמדים בעצם את תלמידי הכלכלה? אז שבוע הבא אנחנו נארח את פרופסור דני כהנא, שגם חתן פרס נובל, וגם הוא משלנו במקורו, ואני אודיע גם אימייל לאנשים שכבר נדעים אלינו, של רוב האנשים גם היום אני אעביר את אותם רשימה, וגם תהיינה טוב, תודה רבה. אני מרגיש כמו חתן בר מצווה יותר מאשר משהו אחר. האמת היא, אני לא בטוח, אני הסתכלתי ברשימת הדוברים בקורס המכובד הזה, והאמת היא, אני לא בטוח שאני מבין למה בחרתם את ההרצאה הזאת, מתוך מה שהצעתי לכם, אבל זה בעיה שלכם. אז ביקשתם, תקבלו. איך זה קשור? איך זה קשור? זה בעיה שלכם. ההרצאה הזאת מבוססת בעיקרה על עבודה על פפר שכתבתי עם קורסר וידיד טוב שלי בשם מיקלה פיצ'יוני מה-LSE. כמה מכם אולי התבוננתם בעבר, אני חושב שגם כמה מכם אפילו שמעתם אותי מדבר על ההרצאה הזאת. אם תתבוננו בפפר המקורי, אז יש שם תופעה אחת שהיא תראה לכם קצת מוזרה, ואני מאוד גאה במוזרות שבה, ולכן אני אפתח את ההרצאה בהדגש של המוזרות הזאת. לפפר הזה, עם מיקלה, יש שני סעיפי סיכום, conclusions. אחד נכתב על ידי MP, זאת אומרת מיקלה, פיצ'יוני, ואחד על ידי R, זאת אומרת אני. עכשיו, זה נעשה בעקבות העובדה שלא הגענו להסכמה לגבי סעיף הסיכום, וכשהבנו שאנחנו לא מגיעים להסכמה, אז יש בדרך כלל, כמו בדרך שכותבים פפר במשותף, יש שתי אפשרויות. פשוט אחת זה להתפשר ולכתוב סעיף אחד, שפחות או יותר יהיה ממוצע הדעות של שני האנשים, ויש אפשרות אחרת שנראתה לנו טבעית נכונה, ועם מוסר השכל, והיא להשאיר את שני סעיפי סיכום שונים. אני חושב שבדיעבד, או גם לא בדיעבד, גם מלכתחילה, חשוב לי להדגיש את העובדה הזאת, מכיוון שקודם כל יש איזושהי הנחה סתומה בלימודי הכלכלה ובכלכלה בכלל, כאילו צריך להיות סיכום אחד. הרעיון בכלל של הפפר או לעבודה או לספר או לאמירה צריך להיות סיכום אחד, נובע אולי מתוך המחשבה שיש איזושהי אמת אחת שאנחנו מנסים לגלות אותה, להבין אותה, להעביר אותה למי שקורא או שומע קורא את הפפר או שומע את ההרצאה. אני כופר בכך מכל וכל שמדובר כשמדובר בכלכלה. אני חושב שכלכלה לא מדברת על שום אמת,
היא מדברת על סוג של, על, היא חוקרת סוגים של שיקולים, של מחשבות, של, של מודלים, מודלים זאת אומרת סיפורים, אגדות, מעשיות, שיש להם איזשהו קשר, ואפשר לדבר על הקשר בינם ובין המציאות, אבל אולי במשפט אחד, להבנתי הקשר הזה הוא בדיוק הקשר, כמו הקשר בין בגדי המלך החדשים ובין המציאות. כלומר, יש קשר בין משל או אגדה לבין מציאות, אותו דבר הקשר בין המודל הכלכלי, לפחות התיאורטי, לבין המציאות. יש קשר, אבל זה לא הקשר שאנשים בדרך כלל אולי מדמים לעצמם שיהיה, ובוודאי שלא מדובר כאן באיזושהי אמת אחת שאנחנו מחפשים. לכן ההבנה שלי, להבנתי, אני חושב שהמחלוקת בתוך הכלכלה היא ראויה. אנחנו באים, רובנו או כולנו באים מתוך המסורות היהודיות שבכלל רואות את המחלוקת בתוך, בתור משהו אינרנטי למחשבה. אז אם אפשר לפרש את אלוהים חיים בכמה צורות שונות, אז בוודאי שאפשר איזה פייפרון קטן בכלכלה לפרש בצורות שונות, ושום דבר שלילי לא יקרה, ולהפך. עכשיו, אני כמובן בהצגה כאן אני אציג את הדברים כמו שאני מבין אותם, והם קשורים יותר גם לאופן שבו הצגתי את, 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 את כותרת ההרצאה. אני צריך לומר שרק למשפט אחד וגם כדי לצאת חובת הגינות כלפי מכלא, וזה שמכלא רואה את הדברים בצורה קצת אחרת, הוא רואה את הפפר המקורי יותר בתור מודל על מערכות כלכליות שאנחנו קוראים להם ג'ונגל ושהם יופיינו בהמשך. ו אני רואה בכל התרגיל הזה, לא כל כך מעניין אותי הג'ונגל בפני עצמו, מה שמעניין אותי, הוא לא מעניין אותי בכלל אפילו, מה שמעניין אותי זה התרגיל הרטורי שאני אנסה לעשות כאן, והוא, התרגיל הרטורי הזה בעצם הנושא הוא לא הג'ונגל ולא כלכלת הג'ונגל, אלא הנושא הוא הצורה שבו אנחנו מלמדים כלכלה. עכשיו, אני צריך עוד משפט אחד להקדמה, לא צריך, אני רוצה לומר משפט אחד להקדמה. אני חושב אני מלמד כבר כלכלה הרבה מאוד שנים, אולי יותר מדי. בשנים האחרונות הגעתי למסקנה, או הגעתי להכרה ליתר דיוק, שיש לי הרבה רגשי אשמה על האופן שאני מלמד כלכלה. אני מרגיש יום אחד, וזה לא בא, לא בא יום אחד, אבל אני חושב שזה תהליך שאולי הגיע לבשלות לפני 5 או 7 שנים, שהגעתי למסקנה, או הבנתי שבעצם אני חלק ממכונה. אני רוצה, לא רוצה, אני חלק ממכונה. המכונה הזאת לא מופעלת על ידי שום אף אחד, אני לא מאמין בשום קונספירציות, ואני לא חושב שמי שאנשים שהתחילו לגלגל את הכלכלה התכוונו בהכרח לכך, אבל אני חושב שבפועל, בדור שלנו, בדור שלי, לימודי הכלכלה מהווים חלק מהמערכת החברתית באופן כללי, אני חלק מהוראת הכלכלה, וגם אם אני מכניס קצת תיקונים לאופן שבו עמיתים שלי מלמדים מיקרו-כלכלה או תורת המחירים או משהו לא יהיה, בגדול אני חלק מאותה מכונה. ועל היותי חלק מאותה מכונה, לי באופן אישי יש רגשי אשמה. אם הייתי חוזר עכשיו אחורה 30 שנה, אולי הייתי, אני בטוח, אני מקווה שהייתי עושה את זה אחרת, ואולי אני צריך גם לעשות את זה אחרת עכשיו. והפפר הזה הוא במידה מסוימת, הרעיון שלו, ההרצאה הזאת, הרעיון הוא לפעול בתוך המערכת. אני מדבר כאן, אני כותב פפר שמתפרסם בז'ורנל כלכלי, בכתב עת כלכלי, אבל הוא, כלומר, מתוך המערכת אני רוצה לומר משהו, לפחות מה שיביע את דעתי שלי, ולאו דווקא לחיוב על האופן שבו אנחנו מלמדים כלכלה. עכשיו, מה התרגיל הרטורי שאני הולך לעשות? התרגיל הרטורי שאני הולך לעשות הוא פשוט מאוד, אבל אני קודם כל מכריז שאני עושה את התרגיל הרטורי, אל תאשימו אותי בכך, זה תרגיל רטורי. תרגיל רטורי זה לאו דווקא לשלילה, אני אפילו לחיוב. והתרגיל הרטורי, אני רוצה שמכאן ואילך, למעט מדי פעם שאני אעשה איזה תנועה כזאת, או אגיד לכם רגע פוס, נעבור בחזרה לירושלים, ולמעט הדקות האחרונות של ההרצאה, ולמעט אם תשאלו שאלות, אז בשאר ההרצאה אני הייתי מבקש שתדמיינו את ההרצאה הזאת ניתנת באוניברסיטה על שם גולו מלך זולו, אי שם במעבה הג'ונגל. יש אוניברסיטה כזאת, ובאוניברסיטה הזאת, גם באוניברסיטה ההיא, מלמדים מבוא לכלכלה. אלא שמלמדים את מבוא לכלכלה, לא מבוא לכלכלה שלנו, אלא מלמדים את מבוא לא את מבוא לכלכלה שאנחנו למדנו או שאנחנו מלמדים. כמובן, אני מקווה, כשאני אומר מבוא לכלכלה, אני לא מקווה דווקא הקורס המסוים, אני מקווה
את אותו קורפוס בסיסי של הקדמה ללימודי הכלכלה, ואני רוצה לנסות להראות לכם איך, או להדגים, איך היה נראה קורס כזה, איך נראה קורס כזה בג'ונגל. עכשיו, כמובן, אני לא מתעניין באיך זה היה נראה באמת בג'ונגל, ואני לא הייתי שם, ואני לא רוצה להיות שם, אבל שלוש נקודות, ואני חושב שכל, כאן כל משפט נוסף שאני אומר יהיה מיותר. אבל אולי רק עוד משפט אחד בכל זאת לא יהיה מיותר, והוא, תראו, אני עכשיו הולך גם, מכיוון שאני רואה בכל דבר בכלכלה, בסך הכל לדידי הוא טיעון, ושוב, גם במה שאני הולך להגיד כאן, אני לא מרגיש שיש כאן אמת שאני מנסה להפיץ אותה. אז אני רוצה לומר, אני רוצה לזרוק כאן טיעון, אני מודע לכך שיש טיעונים נגדיים, אני יכול גם לומר אותם, אני יכול לתת גם הרצאה הפוכה, אבל אני רוצה לתת את ההרצאה הזאת. טוב, אז הלכנו לג'ונגל. כמה פעמים נתתי את ההרצאה הזאת, מספר פעמים כהרצאה הוצאה דומה, כהרצאה פומבית, והשתמשתי אז כן בכל מיני עזרים משוכללים, אפילו יותר מפאורפוינט, כמו שתראו, כמו שאתם רואים, אין כאן פאורפוינט ולא יהיה כאן פאורפוינט. אני אשתמש בלוח, גם הלכנו בג'ונגל כאן מאמינים באינדיבידואליזם, ופאורפוינט זה אחד מהדברים הנוראים שקראו לאקדמיה, שהופכת את כולנו להיות חלקים מאיזה, עוד פעם, איזה מכונה נוראה. אז אין פאורפוינט, יש כאן רק לוח, אבל אם הייתי משתמש בעזרים אחרים, אז הייתי עכשיו משמיע לכם איזה מוזיקה כדי להיכנס לאווירה, וקדימה. אז המוזיקה זה משהו כזה, טרזן כזה, מי שזוכר, משהו, בדיוק, תודה. טוב, אז ברוכים הבאים לקורס. מה שאנחנו נעשה בקורס הזה, זה הקורס, השיעור הראשון בקורס מבוא לכלכלת הג'ונגל. אז בקורס הזה, מטרתו, בשיעור הזה או בקורס הזה, אנחנו נלמד את העקרונות של השיטה הכלכלית הנוהגת בשבטנו, שהוא כידוע שבט מאוד מוצלח והגיע להישגים מרעיבים בתחומי הכלכלה והצמיחה וצטרה וכו' וכו'. מה שאנחנו נראה כאן זה איך יד הברזל הלא נעלמה מביאה לתוצאה יעילה, וכל זה באווירה אנרכיסטית ופסטורלית, וכמובן ללא שום צורך בהתערבות של איזושהי ממשלה, או מה שאנחנו קוראים כאן שלטונות השבט. הקורס הזה הוא, כמו שאתם יודעים, זה הקורס הכי מבוקש באוניברסיטה, אבל אצלנו בג'ונגל אין דרישות קדם, אנחנו לא מאמינים במבחנים הג'ונגלמטריים, אין כאלה כאן אצלנו, הקורס מספיק פשוט, ודרך אגב גם בעולם ההוא מספיק פשוט, שלא צריך שום דרישות קדם כדי להבין אותו. אנחנו מאמינים שהטיעונים מספיק שווים בכל נפש ולא דורשים שום סגולות מיוחדות. עכשיו אני רוצה להתחיל את השיעור הראשון בלהקדים איזה משפט על השאלה מהי כלכלה. בכלל אני לא אוהב שקורסים מתחילים בשאלה הזאת, בו הגדרת הנושא, ובכל זאת אולי צריך כאן משהו כן לומר על זה, והוא שההבנה שלנו כאן בג'ונגל, שמטרת הכלכלה זה להבין את השיטות השונות, את השיטות השונות שבהן חברה מתארגנת כדי לנהל גם את תהליך הייצור וגם את תהליך החלוקה או של ההקצאה של הסחורות או המקורות שעומדים לרשותה. וישנן שיטות רבות, אנחנו בג'ונגל מאוד פתוחים לשיטות השונות, ולכן כפי שתראו, אנחנו לא רק בקורס הבסיסי הזה, לא רק נציג את כלכלת הג'ונגל, אלא גם נציג כאן לשם השוואה איזושהי לפחות שיטה אחת שנהוגה בעולמות אחרים, לא כך אוהדים לנו, וכי חשוב לנו כמובן להשאיר אתכם פתוחים, פתוחי ראש, להבין שמדובר בסך הכל בשיטה אחת, והמטרה המרכזית של הדיון הזה היא להבין את השיטות השונות ואולי לחשוב על שיטות טובות יותר לטעמנו כדי לנהל את המערכות הכלכליות בעתיד. אז מה זה מנגנון? אנחנו חוקרים באופן כללי את המנגנונים הכלכליים, שזה בסך הכל מערכת החוקים שיוצרת את הבימה עליה מתרחש
מצד אחד השיתוף הפעולה הכלכלי, וזאת, לא מצד אחד, שיתוף הפעולה הכלכלי, למרות ניגודי האינטרסים הבסיסיים שקיימים בעולם, גם אפילו בג'ונגל המפואר שלנו, יש איזושהי מגבלות, ויש איזושהי תופעה של מחסור, ולכן זה יוצר איזה ניגודי אינטרסים, והשיתוף פעולה, מנגנונים שיוצרים את הבימה עליה, אם מתרחש שיתוף הפעולה למרות ניגודי האינטרסים, זה במרכז הדיון שלנו. עכשיו, ביסוד המערכת הכלכלית שלנו יש כמובן, או לא כמובן, יש הבנה פסיכולוגית של נפש האדם. אנחנו מודעים לכך שאיכשהו האדם נברא, או האבולוציה על ידי אלוהים, או האבולוציה יצרה אותנו עם אגרסיביות, עם איזושהי תוקפנות בסיסית, ואנחנו לא מתביישים בכך בכלל. אנחנו בהחלט לא מתביישים בכך שאנשים רוצים לנצל את הכוח שיש להם, שהחזק רוצה לנצל את החלש. יש לנו כל מיני פילוסופים שתומכים בעמדתנו, ואנחנו אוהבים לצטט אותם, עם אמירות כמו איננו חייבים איש לרעהו דבר, היחסים בין בני אדם הם רק יחסים של שימושיות ותועלת, זה מקס סטירנר, וכולי, הם הגיבורים התרבותיים שלנו, ושוב, בעיקרו, אנחנו לא מדכים את התכונות הבסיסיות הללו. מאמר מוסגר, כמו שהם לא מדכים את הרצון של אנשים להיות יותר עשירים או להשיג יותר, לסגור את המאגר, את הסגור סוגריים, וכמובן אנחנו גם מודעים לכך שאין הפרדה בין כלכלה ופוליטיקה, לא כמו בעולם האור כאילו, ואנחנו מבינים שהמערכות הכלכליות שלנו יש להם תפקיד במסגרת הפוליטית שלנו. אנחנו כאן בג'ונגל רוצים להתפשט, רוצים להשיג את הטריטוריות שמעבר לנהר או הגדר, בשביל זה צריך כוח, ולכן הכוח הקולקטיבי שלנו, אנחנו מעוניינים להפוך את האנשים לחזקים יותר, מעוניינים לתגמל אנשים עבור הכוח שבסופו של דבר משרת את כולנו, ונקודה. עכשיו, אז בסך הכל מה שנראה היום בשיעור הראשון הזה, שיעור המבואי הזה, זה איך ההשלמה הזאת עם ההכרה שעל כל פרט להשיג לעצמו את הטוב ביותר, ביד נטויה, בזרוע חזקה, מביא לתוצאה יעילה, קודם כל מביא סדר בכלל, יש סדר בעולם הזה, ומביא לתוצאה יעילה, מונע את הצורך במעורבות ממשלתית, שידועה בתור כל כך בזבזנית, מושחתת, וכל מיני מילות גנאי אחרות, וכפי שהוכח בהיסטוריה לפחות של המאה ה-20 בעולם ההוא. עכשיו, איך אנחנו עובדים? אנחנו עובדים כמיטב המסורת הכלכלית, אנחנו עובדים באמצעות מה שאנחנו קוראים מודל, או אגדה בלשון אחרת, ומה שאני אעשה מכאן ואילך, אנחנו נטפל במודל מסוים שאנחנו קוראים לו ג'ונגל. סוגריים לרגע. ג'ונגל. כמו שהם קוראים לזה שוק, אנחנו קוראים לזה ג'ונגל. עכשיו, בסוגריים, חזרה לירושלים. אני מודע לכך שיש כאן, כך מוטי אמר לי, שיש כאן סטודנטים בהבנות או בידיעה, ידיעות שונות של המודלים הכלכליים. אני אנסה קצת לשחק על שתי החתונות. אני אציג את הדברים בצורה מספיק פשוטה, ומדי פעם אני גם מדבר על ההכללה קצת יותר עבור אותם אנשים שמכירים את הדברים בצורה יותר מופשטת. אם במידה ויש פה משהו, בצורה שאני אעשה את זה משהו לא מתאים, אז אנא העירו לי וננסה להתאים את הדברים בהמשך. אז להלן מודל שאנחנו קוראים לו ג'ונגל. מה יש במודל הזה? אז במודל הזה יש את הרכיבים הבאים. ראשית כל, יש במודל בני אדם, יש שאנחנו קוראים להם הגיבורים בהגה שלנו. הגיבורים, הנה הם, 1, 2, 3. אין. עכשיו, אנחנו במשור המבואי הזה, אנחנו נדבר רק על הפעולה של החלוקה, של הדיסטריביושן, של הטובין, לא נדבר על הייצור, ואני אעיר על כך בסוף השיעור, למה אנחנו עושים את זה, ומה צריך לעשות כדי להכניס גם את פעולות הייצור למסגרת הזאת. אבל כרגע, זה בסך הכל שיעור מבואי מאוד מאוד, השיעור הראשון, אז אנחנו נדבר רק על חלוקה. ובכן, אין הפרטים האלה צריכים לחלק משהו שנמצא ברשות או בחזקת הקבוצה כולה, השבט כולו.
מה נמצא בתוך, מה נמצא לחלוקה, אז בצורה הכללית יותר, המופשטת יותר, יש איזשהו סל W ששייך ל, ישנם איזשהו K מוצרים, ו-W זה איזשהו וקטור של מוצרים שניתנים לחלוקה בין N הפרטים, בצורה יותר פשוטה למי שזה קצת מופשט. בדוגמה שאני אשחק איתה במשך ההרצאה הזאת, אז מדובר ב, זה אתה, כבשנו את הארץ הלא מובטחת, ויש לנו כאן איזושהי טריטוריה שמחולקת ל-N נחלות, אז יש לנו N נחלות, ו-N הנחלות האלה צריך, אנחנו רוצים לחלק אותם בין N הגיבורים. זאת בעצם הפעולה המרכזית שאנחנו עוסקים בה בשיעור המבואי הזה. עכשיו, בסיפור או במודל, כל אחד מהפרטים מגיע מצויד במה שאנחנו קוראים יחס העדפה. ובכן, פרט I מגיע מצויד עם יחס העדפה על מה? בצורה הכללית על המרחב הסלים, על מרחב הצירופים של המוצרים שהוא יכול לצרוך או להחזיק. בצורה המפורשת יותר כאן, מה ההנחה שלנו כאן הוא שכל פרט יכול להחזיק אך ורק נחלה אחת ויחידה, בית אחד ויחיד, נחלה אחת ויחידה. אני לא יכול לישון בשני בתים באותו יום, אני לא יכול להחזיק פיזית יותר מאשר בית אחד. על כל פנים, היחסי העדפה האלה נמצאים על, לכל אחד מהפרטים יש יחס העדפה, אנחנו נניח שאיזשהו סדר שלם, linear ordering, על קבוצת הבתים. ובכן, נסכם את האלמנט הבא במודל, כל אחד מהפרטים יש לו יחס סדר מלא על הקבוצת, בדוגמה על קבוצת העצמים ש ניתנים לחלוקה. כאן אנחנו נניח יחס העדפה על קבוצת הסלים. ההנחות על יחס העדפה אלה, ההנחות הרגילות שההם מניחים על היחס העדפה אלה, רציות, קמירות, רציפות, כל הדברים האלה שאתם, מי שמכיר, מכיר, ומי שלא, לא צריך להכיר. עכשיו, אולי שוב רק משפט אחד למי שמכיר את הדברים יותר, מלבד יחס העדפה, פרט I מצויד במודל הכללי, פרט I מצויד גם עם קבוצה שאנחנו קוראים לה XI, שלקוחה מתוך העולם שלהם, ה-General Equilibrium, שזה שיטת קבוצה של סלים, שזו שיטת קבוצה של סלים שפרט I יכול לצרוך, שם הם קוראים לזה קבוצת הצריכה, האינטרפטציה של קבוצת הצריכה, זה הדברים שהפרטים יכולים לצרוך או להחזיק. בדוגמה הפרטית שלנו כאן, המשמעות היא שבעצם קבוצת הצריכה היא קבוצת כל הבתים הבודדים, שוב עם ההנחה, האינטרפטציה או הסיפור, שפרט איננו יכול להחזיק יותר מאשר בית בודד. הנחות על ה-XI האלה במודל הכללי, שוב פעם זה הנחות היפות האלה שאנחנו מניחים תמיד, שזה נראה משהו כזה. אוקיי. זה האלמנט השני. וכמעט גמרנו. כמעט גמרנו את תיאור המודל, כלומר תיארנו שיש פרטים, יש סחורות, יש את הסל הבסיסי של הסחורות, יש את יחסי העדפה על מה שהפרטים, סליחה, יש את ה-XI, מה שכל פרט יכול לצרוך, יש יחסי העדפה על הסלים או על האובייקטים שכל אחד מהפרטים יכול לצרוך, וכמעט גמרנו. בעולם ההוא, מה שעוד מוסיפים למודל, זה הסחורות בעולם ההוא באים לעולם, הן לא יכולות להסתובב, הן לא מסתובבות בעולם סתם ככה, הן מסתובבות בעולם תמיד עם איזשהו תג בעלות. יש מושג של בעלות תמיד. מישהו הוא בעל הסחורות. בעולם שלנו, בג'ונגל, פשוט זרקנו את כל, ביטלנו את כל חוקי הבעלות, נפטרנו מכל ההוצאה הגדולה שכרוכה במערכת המשפטית, הבזבזנית, אצטרה, אצטרה הזאת. אין כאן מושג בעלות, יש כאן רק מושג החזקה, possession, החזקה. אז, ולכן אין לנו כאן, במודל שאנחנו מתארים כאן, לא מופיע, מה שמי שמכיר את המודל הכלכלי הרגיל, לא מופיע הסל ההתחלתי, אותו סל, אותו צירוף סחורות שהפרטים מגיעים אליהם, איתו, אל המודל, אלא מה מופיע כאן, וכאן האלמנט הבא והמרכזי שיופיע במודל שלנו, זה יחס הכוח. מה הוא, כמו שאמרתי קודם, הכלכלה שלנו מבוססת על תרבות הג'ונגל, ותרבות הג'ונגל היא שהחזק יכול לקחת מהחלש. חזק יכול לקחת מהחלש.
וזה האלמנט הנוסף, המרכזי, שאם בעולם ההוא, מה שמכתיב את תוצאת המודל, את תוצאת פעולת השוק, הן ההחזקות הראשוניות, שזה בעצם העושר הבסיסי של הפרט, באיזשהו מובן העושר הבסיסי של הפרטים, איתו הם מגיעים אל המודל, אצלנו, כאן בג'ונגל, מה שמכתיב את החלוקה, או את ההקצאה של הסחורות, יהיה בסוף דבר יחס הכוח. יחס הכוח, פורמלית, אנחנו מציגים את זה בתור יחס בינארי על קבוצת הפרטים, והמשמעות הכתיבה ISJ משמע פרט I יותר חזק מפרט J. אני אניח כאן שהיחס הזה הוא יחס שלם, ועוד פעם יחס לינה אודרינג, ובלי הגבלת הכליות אני אניח שאחד יותר חזק משתיים, יותר חזק משלוש, יותר חזק מ-N. מה אומרת העובדה? סליחה, מה אומרת, מה הפירוש שניתן ל-ISJ, I יותר חזק מ-J, וזה כמובן המפתח לכל ההמשך. המשמעות היא שזאת ההנחה במודל הזה, ותכף אני גם מבקר אותה כמובן, אנחנו מאוד פתוחים לביקורת של המודל. אז המשמעות של I יותר חזק מ-J הוא ש-I יכול לכפות על J, לקחת מ-J, סליחה, I יכול לקחת מ-J משהו שהוא מחזיק. שוב, הוא לא בעלים, אין כאן בעלות, יש כאן החזקה. הוא יותר חלש ממני, הוא מחזיק כרגע את העיפרון, אני נורא רוצה את העיפרון, אני בא אליו, אומר לו, שלום אדוני, אני יותר חזק ממך, הוא קד לי ונותן לי את העיפרון. זה הסיפור, זה המשמעות של ISJ. בטבע... לא, שום דבר, זה חוקי הג'ונגל. ודאי, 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 אני מודע לכך, את יותר חזקה ממני, תיקחי ממני את היפרו. עכשיו, מאיפה אנחנו לקחנו את הרעיון הזה מהג'ונגל? אנחנו רואים את זה בין בעלי חיים. שוב, אם הייתי עכשיו מציג בכמה פעמים, בפעמים, בקיצור, שהצגתי את הדברים האלה עם כל העזרים השטותיים האלה, אז הראיתי לקהל גם איזה סרט של 60 שניות, שמאוד אף אחד לא רואה שם כלום, כמו שלא רואים כלום בכל הסרטים האלה של ה-FMRI וזה, לא מבינים כלום. אז גם שם לא מבינים כלום, אבל אני מתאר משהו ואנשים עושים ככה. אז אני אתעסוק ככה בלי לראות את זה. אז שם מה שרואים זה ציפור אחת חזקה באה לציפור אחת חלשה, לקחת ממנה את הקן, שהיא מחזיקה, הציפור הזאת עושה משהו כזה, כזה, זה נורא יפה, זה מצולם בשתי זוויות, רואים זה פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, רק לי בערך 60 פעם להסתכל כדי להבין מתי זה מצד אחד, מצד השני, ומה שרואים עושה ככה, והשני עושה ככה, והולך ונגמר הסיפור. אז זה מה שאנחנו, זה הטבע, זה הראיות, דרך אגב, המצב הזה קיים, אם אתם רוצים לראות את זה יפה, אתם יכולים לראות את זה למשל עם חתולים, עם חתולים, זה נפלא לראות איך החתול החזק מתקרב לאוכל, לחתול החלש יותר בכל חצר בירושלים ובמגרש החנייה בתל אביב. אפשר לראות את הניסוי המופלא הזה. לא הבנתי אותו עד לפני שנה, שנתיים שמישהו הראה לי את זה, וזה נפלא פשוט. איך החזק פשוט לוקח, בלי שום קרב, ברור לחלוטין מי החזק, מי החלש. בקיצור, אצלנו בג'ונגל, ברור לגמרי מי החזק, מי חזק, מי חלש. הפרטים כולם מסודרים יפה מאוד, בהיררכיה מאוד ברורה. החזק יכול לקחת מהחלש, אם הוא רוצה, הוא לא חייב. אוקיי, אז זה המודל. נכון, כי את לא, כי עכשיו, שוב, במודל הכללי יותר, XI זה המגבלות, זה התיאור של המגבלות של מה שאפשר להחזיק. במקרה הפרטי, אז זה אולי, אני מניח שנתמקד בעיקר כאן, אז במקרה הפרטי זה, יש כאן הנחה, וההנחה היא, את יכולה להיות בעלת שני בתים בחיים, אני יודע את זה, אבל את לא יכולה להחזיק באותו, ההנחה שלי היא שאת לא יכולה להחזיק שני קנים. את לא יכולה להחזיק שני קנים, את לא יכולה להחזיק שתי נשים, את לא יכולה, אצטרה, אצטרה. זה... קואליציה. אנחנו נגיע לזה. אוקיי? עכשיו, בואו מיד נבקר את ההנחה הזאת. יש כאן מיליון ביקורות שאפשר לתת. כמובן, ואנחנו בג'ונגל כאמור מאוד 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 עדים ביקורת.
המודל הזה הוא בסך הכל מודל פשטני מאוד, שהוא רק תחילתו, רק נועד להבהיר את ההיגיון שפועל בתרבות הג'ונגל. זה הכל. אז מטבע הדברים אנחנו מפשטים מאוד. אנחנו כמובן מודעים לכך שבעולם זה לא בדיוק, בג'ונגל באמת זה לא בדיוק כל כך פשוט. לפעמים אנשים לא כל כך יודעים, לא ברור שאם יהיה קרב, לא כך ברור שהעובדה שאיימן יותר חזק מג'יי, אמריקה יותר חזקה מאיראק, וזה לא כך ברור שהיא מנצחת. אז יש כאן איזושהי, אבל יש כמובן איזשהו, אז אפשר לחשוב על מודלים שבהם, למשל, I חזק מ-J משמע שיש ההסתברות ש-I ינצח בקרב את J יותר גדולה מחצי, ולא שההסתברות אחת, כמו שאנחנו מניחים כאן. אנחנו מודעים לכך שיש לפעמים שיש מצבים שיש אי-וודאות, והאי-וודאות הזאת יוצרת קשיים. אנחנו מודעים לכך, מה שעדנה שאלה, שיש גם עניין של, המודל הזה הוא מודל אינדיבידואליסטי לחלוטין, אין קואליציות. אין קואליציות. למה אין קואליציות כאן? א', בגלל שאנחנו בתרבות אנרכיסטית, אף אחד לא מאמין לאף אחד, לא יכולים ליצור קואליציות. ב', יש לנו חוקי אנטי-טראסט, חוקי הגבלים. חוקי הגבלים שיש לנו בשוק אוסרים פשוט, אוסרים, כמו שיש שם בעולם ההוא, כן, אוסרים פשוט התאגדויות של, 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 של פרטים כדי לבצע מהלכים כנגד. לא אמרתי שאין חוקים בכלל, אמרתי שאין חוקי בעלות. כן, אז יש חוקים מגבלים, אצלנו להפך, יש הרבה סדר בג'ונגל, אז חוקי הגבלים האלה פשוט אוסרים את ההתאגדויות. נחזור ונדבר על הנקודה הזאת בהמשך, אבל המודל הזה הוא, עכשיו בסוגריים, המודל הזה הוא, אולי, קודם כל, כמובן, אתם מודעים לכך שהמודל הזה נוצר להיות דומה כמה שיותר למודל של Edgeworth, למודל הבסיסי של, של שוק חליפין. זו הכוונה, וגם שם כמובן, כמו שאתם יודעים, במודלים הבסיסיים הכלכליים, הפעולות השונות הן פעולות של הפרטים, היא תהיה המשמעות של הפרט אשר תהיה, ולא פעולות של קואליציות, של קבוצות של שחקנים, של פרטים ושחקנים, ואם זה היה כך, זה סיפור שונה לגמרי. אנחנו במובן הזה, עכשיו אני עדיין בתוך הסוגריים, מנסים לחכות את המודלים מהם כמה שאפשר. אוקיי? שאלות? כן. סליחה? אני לא בטוח שאני מבין את השאלה. לא, זה לא הופך, זה אנחנו אדם לאדם זאב, תודה על זה, האמת היא ששכחתי להגרציר להגיד את זה בהתחלה, זה במסגרת, אנחנו לא רק מצטטים את פילוסופים אירופאים, אנחנו גם מצטטים את המקורות היהודיים, וכן, בדיוק הביטויים האלה הם ביטויים מתאימים מאוד בתחילת השיעור הראשון. טוב, עכשיו, אוקיי, יש מודל. מה עושים בכלכלה אחרי ש... מה עושים אצלנו אחרי שיש מודל? הם מדברים על מושג פתרון. מושג פתרון ומה שאנחנו קוראים מושג של שיווי משקל. ואני רוצה כאן לתאר את מושג השיווי משקל שאנחנו נקרא לו, איך נקרא לו? נקרא לו כמובן שיווי משקל של הג'ונגל. הניקנאם שלו זה J-E, ג'ונגל אקוויליבריום. אז מה זה ה-JE? אכן, שיווי משקל, אכן, מה שאני הולך לתאר עכשיו זה את האופן שבו... תביא את המים, נכון. אוקיי, אז מה זה שיווי משקל של הג'ונגל? שיווי משקל של הג'ונגל זה איזשהו מצב יציב שנוצר בתוך המערכת, כאשר הכוחות הפועלים הם אותם כוחות של כוח שאנחנו מתארים אותם בתיאור של המודל. מצב יציב, מה זה מצב יציב כאן? אני לא אכתוב את זה פורמלית, אבל אני אספר את זה במילים. אז מצב יציב כאן, או מה שאנחנו קוראים שיווי משקל של הג'ונגל, זוהי הקצאה אפשרית. שיש לה תכונות מסוימות. מה זה הקצאה אפשרית? הקצאה אפשרית במקרה שלנו כאן, במקרה שיש אין נחלות עם אין גיבורים, הקצאה אפשרית... איזה יופי. הקצאה של ה... תודה, תודה. הייתי אומר שדי כפיתי את זה באמצעות ההערה הזאת. אבל...
שלוש נקודות. אז זו הקצאה, במקרה של אם אין בתים או אין נחלות, אם אין גיבורים, אז המשמעות היא הקצאה של אין נחלות לאין הגיבורים. במקרה הכללי יותר, יש לנו את הסל הבסיסי, זו הקצאה אפשרית, זה איזשהו סל, לסל XI שיקבל פרט I, סל אפשרי שהוא יכול להחזיק אותו, חבר בקבוצה XI, כך שסיגמה XI, סך הכל הסלים שאנחנו מקצים, איננו עולה על מה שיש. כן? בבעיה הפרטית הזאת, זה ההקצאות האפשריות, הן פשוטות מאוד, זה איזו נחלה יתפוס איזה גיבור. בדיוק. עכשיו, אבל יותר כללי, אין. עכשיו, אוקיי, אז הקצאה אפשרית. עכשיו, הקצאה אפשרית תהיה שימום משקל של הג'ונגל, אם יתקיים תנאי נוסף, הוא התנאי שההקצאה הזאת היא עמידה מול כוחות הג'ונגל. מה הם כוחות הג'ונגל? כוחות הג'ונגל הם שהחבר החזק יותר יכול ללכת לחבר החזק יותר, החלש יותר, ולקחת ממנו את הנחלה שהוא מחזיק. זה בדוגמה הפרטית. ובכן, נסכם בדוגמה הפרטית, שיווי משקל של הג'ונגל, זו הקצאה של הנחלות לפרטים, כך שאין פרט חזק יותר שיכול לסלק את הנחלה, את הפרט, איזשהו פרט חלש יותר, מה נחלה שהוא תופס במועמד לשיווי משקל. סליחה, שיכול ורוצה, כן, כמובן, יכול ורוצה, ויכול, חשוב מאוד שהוא גם יכול וגם רוצה. כן, לסלק פרט חלש יותר מנחלה ולשפר ממש את מצבו. הממש כאן לא חשוב, כי אני מניח כאן strict ordering, אז אצל. במקרה הכללי יותר, הסיפור הוא קצת יותר מורכב, במקרה הכללי יותר, המשמעות היא ש-NI שיכול לתקוף את J, NI שיכול לתקוף פרט יותר חלש J, לקחת את הסל שיש לו, לקחת את הסל שמחזיק החבר החלש יותר, ויחד לצרף את שני הסלים האלה, XI ועוד XJ, את סכום הסלים הוא לא בהכרח יכול לצרוך, כי יכול להיות שיש לו מגבלות צריכה, אבל הוא לא יכול להרכיב מתוך הסל המשותף, זאת אומרת, ממה שיש לו פלוס הסל שיש לחלש יותר, הוא לא יכול להרכיב משהו שהוא ממש יותר טוב לו, מאשר מה שהוא מחזיק בשיווי משקל. אוקיי, אני אחזור על זה רגע, זה חשוב. שיווי משקל במודל הכללי יותר, זו הקצאה אפשרית של מה שיש בין N הפרטים, כך שלא נמצא איזשהו זוג IJ, I חזק מ-J, כך ש-I יכול להשתלט על הרכוש או על הטובין ש-J מחזיק אותם, ויחד ממה שיש לא מלכתחילה, יחד עם מה של-J, לחלש יותר יש, להרכיב משהו שהוא יכול יחד, להרכיב יחד איזשהו סל שיהיה ממש יותר טוב לו מהסל הראשוני. זה לא צריך להיות. אם יש כזה דבר, מה זה לא שיווי משקל? לא שיווי משקל כאן הוא מצב, הוא הקצאה של הבתים, כך שמישהו חזק יותר יכול לסלק מישהו חלש יותר ולהרוויח ממש. בדוגמה, במקרה יותר כללי, או במודל יותר כללי, זה יהיה, לא יכול להיות, לא נמצא איזשהו חזק שיכול להשתמש במקורות שיש בידיו כרגע, לא רכושו כאמור, בידיו, פלוס מה שיש בידיו של מישהו יותר חלש, ולהרכיב מהם איזשהו סל שהוא יכול לצרוך אותו, שהוא אפשרי, ושיהיה סטריקלי ממש יותר טוב מאשר הסל הראשוני. ודאי, סליחה, זה לקחתי כמובן מאליו, כן, שהיחסי העדפה האלה, אני אוהב יובש ואני שונא את הים, אתה אוהב את הים ושונא את היובש. בוודאי, יחסי העדפה זה מודל, במובן הזה הוא כללי לחלוטין. יש לפרטים השונים, יש יחסי העדפה שונים, יכולים להיות יחסי העדפה, אולי כולם רוצים לגור בירושלים, אבל יש עקרונית, יש יחסי העדפה, יכולים להיות יחסי העדפה שונים של הפרטים על הנחלות השונות, וזה מביע את הרצונות, את הצרכים שלהם, etc. יש כאן הנחה שמור is better, היא כן נמצאת רציות, מה שאנחנו קוראים, שנייה, הבנת. יש כאן הנחת רציות והיא קבורה, כאן בכמה מקומות. במודל הכללי יותר היא נמצאת כאן, סליחה, אני לא אמרתי את זה אולי, אבל היא נמצאת בהנחות שאנחנו מניחים לגבי יחסי העדפה. אני לא אמרתי את זה, אבל במודל הכללי יותר, אנחנו מניחים על יחסי העדפה. שוב, כשאני מדבר על המודל הכללי יותר, אני באמת פונה למי מכם שסטודנטים לכלכלה,
ואני מבין שחצי מכם פחות או יותר הם כאלה. אז, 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 אז ההנחות הרגילות שמניחים במיקרו-כלכלה או ב, על, על היחסי הדפה, אני מניח כאן, ההנחות הסטנדרטיות, הקלאסיות, הצרכן הקלאסי, יש רציות, יש כמירות, יש רציפות, מה שאת רוצה, מה שאת לא רוצה, מה שאנחנו רוצים, אנחנו מניחים. אה, זו נקודה יפה. מה יכול להגביל את הצריכה? כמה ביצים אתה יכול לאכול ביום? טוב, אז השאלה היא מה המשמעות של ההחזקה כאן. אז באמת יש כאן, אוקיי, אז תראה, זה שייך אולי להרצאה אחרת, אבל אני חושב שההנחה הזאת שאנחנו, עכשיו אני לא בג'ונגל, אני בירושלים. ההנחה הזאת שאנחנו מניחים, לפי דעתי, במודלים הקלאסיים שלנו, של הרציות הבלתי מוגבלת לגמרי, היא לפי דעתי הנחה מחרידה. כן, כי הסיבה שביל גייטס רוצה להיות נורא עשיר, היא לא העובדה שהוא יכול להחזיק 10 בחזקת 85 ביצים. כן, הסיבה, הכוח, יש משמעות להחזקה, הופכת להיות בגלל נסיבות אחרות לגמרי שלא ממודלות אצלנו לחלוטין. זאת אומרת, השאלה בעצם מקום צריכה להיות, לפי דעתי, השאלה צריכה להיות הפוכה, לא כלפי ההגבלה הזאת, אלא צריכה להיות כלפי הטבעיות או הסבירות של ההנחה שאנחנו משחקים איתה במודלים הרגילים, שבה הרציות היא לא מוגבלת לגמרי. כן. כבוד, השפעה, כוח כלפי אחרים, מה אנשים עשירים עושים עם הכסף? לא אוכלים יותר, גם ביל גייטס לא אוכל יותר משבע ביצים ביום. אתה דיברת מצד אחד על הרצון להחזיק ביצים, ומצד שני על הרצון להחזיק ביצים. כן. אתה מדבר על האפשרות שאני כחלק מהנחלה שלך בצרף. יש כאן מודל פרטי, דוגמה, ויש כאן מקרה יותר כללי שנועד לחצי של מכם. אולי זה מבלבל מדי, אז אני אפסיק עם זה, אבל יש כאן שניים. יש כאן מקרה פרטי יותר, ובמקרה של נחלות אי אפשר לחלק נחלות. יש 12, כלומר, אפשר לחלק, אפשר לחלק לשתיים. יש 12 נחלות, 12 שבטים, מחלקים. לא, זה גם כן ג'ונגל, זה גם כן ג'ונגל, זה רק ג'ונגל רציף, וזה ג'ונגל... כן, נכון. אז יכול להיות שכאן יש לי זה דיבור. אתה אומר ששיווי המשקל הוא מצב שבו לא ייתכן שיש זוג כזה I ו-J, ש-I יותר חזק מ-J, ו-I, גם אם הוא ייקח את מה שיש ל-J כרגע, אבל בכלל... הוא לא יכול להיות ביחד. לא, אז יש כאן... אז מגבלת הצריכה? לא, המגבלה היא, הנחה היא... הבנתי. הנחה היא כאן... שאדם, שגיבור פרט יכול להחזיק אך ורק נחלה אחת. זו הנחה. בדוגמה זו הנחה אחת. את יכולה לישון רק בבית אחד. את יכולה להגן רק על טריטוריה אחת. זו הנחה. אז לכן, אם את משתלטת על נחלה אחרת, את בית אחרת, מפנה אוטומטית את הבית שלך. יותר מזה, אולי גם קרב את זה לדברים אחרים, שקשורים לעולם ההוא, בעצם המשמעות היא שבג'ונגל את יכולה, החזק יותר יכול לכפות עסקה, יכול לכפות עסקה על פרט אחר. בעולם שאנחנו הם מכירים אותו, אז הרעיון הבסיסי של המסחר, של השוק, הוא שאין כפייה. החזק יותר לא יכול לכפות עסקה על החלש. הוא יכול לבצע איזשהו חליפין, וצריך להיות מפגש רצונות או אינטרסים של שני הפרטים כדי לבצע את העסקה. בג'ונגל, וזה ההבדל הגדול המכריע בין הג'ונגל ובין השוק, בג'ונגל החזק יכול בעצם לכפות, אם את רוצה, יכול לכפות החלפה אפילו של הקלות או של הסחורות או של הנחלות. בסדר? זה אני חושב, למה כאן או כאן? לא יודע אם זה אופן טבעי, אם מוסיפים, לפי דעתי זה אופן טבעי, שוב עכשיו אני חוזר לירושלים, זה אופן טבעי לפי דעתי רק אם בעצם היינו מביאים בחשבון גם דברים נוספים, שגם במודלים הרגילים של כלכלה בדרך כלל לא מביאים בחשבון. אבל במודל שבו המשמעות שאנחנו, של הצריכה, של הסל כאן הוא סל צריכה, אני כופר בכך שזה טבעי, להפך, אני חושב שזה לא טבעי, זה רק מסיבות טכניות לא נכונות. אנחנו מניחים את זה. אבל זה באמת עניין אולי להרצאה אחרת. אז... אני רוצה לשאול שאלה.
אז רק, אז בוא רק נסכם. יש כאן מגבלה, ובדומה של הבתים פשוט, את יכולה להיות פשוט רק להחזיק. זה המגבלות הטכניות. את לא יכולה להחזיק יותר מנחלה אחת או בית אחת. יכולה להחזיק. אוקיי. דרך אגב, בפפר... לא. לא, לא הבנתי איך זה שייך. כל פרט, העדפות של הפרט כאן הם, בדוגמה הזאת, העדפות של הפרט זה על הנחלה שהוא עצמו מחזיק, לא על נחלות של אחרים. אולי לא הבנתי את השאלה. אז עדיין יש נחלה אחרת שהוא יותר מעוניין, ושמישהו חלש ממנו הוא ילך ו... אז זה לא יש שיווי משקל, אבל שבשיווי משקל, את קמה בבוקר, מסתכלת, יש שיווי משקל, הגדרת השיווי משקל. מתי חלוקה יש שיווי משקל? קמים בבוקר, מסתכלים על הנחלות שמוחזקות על ידי חלשים ממני, אף אחת מאלה היא לא יותר טובה מהנחלה שאני נמצא בה, אני הולך לישון. זהו. לא זה המצב, אז זה שיווי משקל. אם לא, זה לא שיווי משקל, יש משהו לא יציב, אחד מהגיבורים יכול לנצל את אלמנט הכוח של הג'ונגל כדי להשתלט על נחלה אחרת. בסדר? אוקיי. אז זה ההגדרה של שיווי משקל, ואחרי ההגדרה של שיווי משקל, מה אנחנו עושים בכלכלה? אז כמובן מיד אנחנו רוצים, מה אפשר לעשות עם הגדרות כאלה? יש אפשר לעשות בעיקר, להוכיח קודם כל משפטי קיום, כן? אז אנחנו מתעניינים בשאלה, האם ההגדרה שלנו היא הגדרה יציבה? שימו לב, כמובן, בג'ונגל, בסוגריים, כמו בכלכלת השוק, אנחנו לא מספרים, לא מספרים סיפורים על הדינמיקה שמובילה לשיווי משקל, אנחנו הגדרנו שיווי משקל בצורה סטטיק, ומיד רוצים להוכחת קיום. אז הוכחת הקיום כאן של שיווי משקל של הג'ונגל היא מאוד פשוטה, ואני כבר אשאר בדוגמה הזאת, אבל הכל כאן אותו דבר, והסיפור הוא כזה. ובכן, אני אתאר כאן אלגוריתם של יצירת שיווי משקל של הג'ונגל. אני לא אומר שזה אלגוריתם הזה מבוצע בג'ונגל. בג'ונגל קוראים כל מיני דברים, רק האלגוריתם הזה הוא רק בבית ספרנו, בשיעור למבוא לכלכלה, אנחנו מתארים אותו כדי רק כאמצעי להוכיח את הקיום של שיווי משקל של הג'ונגל. אז ההוכחה היא פשוטה מאוד. אנחנו כאילו, לא באמת, אבל זה כאילו, אנחנו קוראים לגיבורים לפי הסדר, קוראים קודם כל לגיבור החזק ביותר, שואלים אותו מה הבית שאתה הכי רוצה, במקרה הכללי יותר, אני לא מצליח לעמוד בפיתוי לחזור לכאן גם כן, אז במקרה הכללי יותר אנחנו שואלים את הפרט מתוך מה שאתה יכול לצרוך ומתוך מה שיש, מה הסל הטוב ביותר שאתה יכול להחזיק. ההנחות שלנו הן כאלה שישנו סל כזה יחיד, כאן במקרה הכללי, במקרה הפרטי, הכל כאן סופי, הכל פשוט, אז ישנו סל יחיד שהוא יכול, שהוא מעוניין ביותר לצרוך, להחזיק, הוא מקבל את הבית, את הנחלה הזאת, והולכים לקוראים לגיבור השני, הגיבור השני נותנים לו שוב לבחור מתוך מה שנשאר, מתוך הבתים שנשארו כאן, או מתוך מה שנשאר אחרי שהגיבור החזק ביותר לקח את מה שלקח, שוב פעם נותנים לו לבחור את הטוב ביותר וכו' וכו'. בצורה כזאת אנחנו בונים, האם זה ברור? ובכן, בצורה כזאת בונים הקצאה של אין הנחלות בין אין הפרטים. למה זה שיווי משקל של הג'ונגל? למה זה שיווי משקל של הג'ונגל? מכיוון שניקח את הפרט מספר 7. פרט מספר 7 בחר כאן, הוא בחר כאן את הסל הטוב ביותר, הוא בחר כאן את הבית הטוב ביותר, או בצורה כללית יותר, סל הטוב ביותר, מתוך מה שיש לכל הפרטים, מה שמחזיקים בסופו של דבר, כל הפרטים מ-7 כלפי מטה. אז לכן, אם הוא בחר מראש נתנו לבחור את הכל, אז כשהוא מתעורר בבוקר, אחרי שהקצנו לו, אחרי שנוצר השיווי משקל של, מועמד לשיווי משקל של הג'ונגל, ושואל את עצמו, אם אני יכול לשפר את מצבי, אז התשובה היא לא. כי אנחנו הקצנו לו מראש את הדבר הטוב ביותר, ממה שנשאר אחרי ששת הגיבורים הראשונים לקחו מה שלקחו. נכון? אם הסל לא היה יחיד, אבל השיווי משקל היה מותר. אז לא, אז יכול, אז היו יותר משיווי משקל אחד. אוקיי? אז זה ההוכחה הפשוטה שקיים שיווי משקל יחיד של, שיווי משקל של הג'ונגל. עכשיו, יש כאן דבר אחד שמיד אני רוצה להעמיד אתכם עליו, נקודה קצת עדינה, שהיא לא רואים אותה כאן, אבל רואים אותה כאן, והיא ההנחה שלנו כאן שלשבירת השיווי משקל, פרט יכול לתקוף אך ורק גיבור אחד יותר חלש ממנו. אפשר לעלות על הדעת שאני תוקף קודם אותו, ואחר כך אותו, ולוקח ממנו את המים וממנו את הגרביים, ויחד נעשה כדורגלן מצטיין. זה לא, לא משהו שאפשרי, זה לא אפשרי במודל שלנו. לגבי סיפור הנחלות זה ברור לחלוטין, כי אין שום טעם לתקוף שתי נחלות שאני יכול להחזיק בסופו של דבר רק נחלה אחת. אז פה בכלל הבעיה לא נוצרת. כאן היא יכולה להיווצר.
כאן היא יכולה להיווצר, וכאן לכאורה יכול להיות הבדל בין המודל שבו, בין הגדרת שיווי משקל שנתתי לכם, ובו, ולפיה, להפר את השיווי משקל, אני יכול לתקוף אך ורק את אחד מהחלשים יותר, ובין הגדרה חליפית שבה, כדי להפרת שיווי משקל, יכולה להיות על ידי תקיפת הירוק ואחר כך תקיפת האדום, ואיכשהו לקחת, לצרף משניהם יחד, משהו שישפר את מצבי. אני, עכשיו, שוב, זה עכשיו 30 שניות רק למי מכם שנייה. 30 שניות למי ש... שוב, רק לכלכלנים, אחרים יכולים לישון ל-30 שניות. ובכן, לכלכלנים, בהנחות, מה שאנחנו עושים בפפר המקורי, מה שאנחנו עושים, אנחנו מניחים על יחסי העדפה ועל הקבוצות XI, איזשהם יחסים שאנחנו מאוד אוהבים להניח אותם בכלכלה. זה מין סמוסנס כזה במובן, המובן של, של קיום, הכל גזיר, יפה, מה שאתם רוצים. ועם תכונות גזירות מספיקות, גם של הפונקציית התועלת שמייצגות את יחסי העדפה, ושל הקבוצה XI, של הקבוצות XI, הקבוצות XI, אז אפשר להראות אז וזה לא טריוויאלי, אפשר להראות אז ששתי הגדרות הללו מזדהות. זאת אומרת, אם מוסיפים, עכשיו אתם יכולים אחרים להתעורר, אם מוסיפים הנחות של, שהן נראות טכניות לגמרי, שבדרך כלל מניחים אותן בכלכלה בכלל בלי להניד עפעף ובלי לתת להם שום פירוש, אז אפשר גם לקבל את המשפט הבא, ששתי הגדרות החליפיות, שהן כאילו שונות מאוד, האחת שכדי להפר את השיווי משקל מותר להתקוף רק חלש אחד, והשנייה שמותר להתקוף יותר מחלש אחד כדי ליצור לעצמי את הסל היותר טוב, שתי הגדרות הללו תזדהנה ותיתנה, תיתן את אותו עכשיו. בדוגמה הזאת, אני צריך לומר גם, בדוגמה הזאת, יש כאן, אפשר להוכיח כאן משפט אחד נוסף, משפט, טענה נוספת, מאוד משמחת, שבדרך כלל אי אפשר להוכיח אותה באופן כללי, והיא שבדוגמה הזאת יש לנו לא רק שיש שיווי משקל של הג'ונגל, יש אפילו שיווי משקל של הג'ונגל יחיד. יש שיווי משקל יחיד, קל מאוד לראות למה, כי ברור שבכל שיווי משקל של הג'ונגל, החזק ביותר מוכרח לקבל את הטוב ביותר, והשני מוכרח לקבל את הנחלה הטובה ביותר, למעט זאת שמוחזקת על ידי אחד וכו', ולכן כאן שיווי משקל של הג'ונגל הוא יחיד. זה יכול לקרות. יכול לקרות, אבל זה די נדיר. עכשיו, שנייה, עכשיו רק עוד, עכשיו בא מודל יותר כללי, עם הנחות החלקות הזו, האלה שבקלות אנחנו מניחים אותם, בלי הרבה, בלי להסביר אותם ובלי הרבה אינטרפטציות, אז נקבל גם כאן יחידות של שיווי משקל של הג'ונגל. כן. אני לא מבינה מה פירוש אפשר לתקוף שניים. אי אפשר לתקוף שניים בבת אחת, או אי אפשר לתקוף שניים נקודה? תראי, אני יכולה היום לבוא ולתקוף אותך מחר לקום לתקוף את מוטי? אז כמו שאמרתי, בהגדרה, את בטח יכולה בחיים בטח, במודל, במודל יש כאן שתי הגדרות, אפשר לחשוב כאן על שתי הגדרות של שיווי משקל של הג'ונגל. אנחנו פה מאוד פתוחים בג'ונגל, אנחנו מבינים כך שאין הגדרה אחת נכונה, יש מיליוני הגדרות, כן? יש מיליוני הגדרות וכל הגדרות, אין פה אמת, סימן קריאה. יש פה כל מיני שיווי, יש כל מיני הגדרות. אז הגדרה, לפי הגדרה אחת, מה שהיציבות מקורה היא היכולת של אדם לתקוף מישהו אחד יותר חלש. בהגדרה אחרת היא שמותר לי לתקוף, ההפרה יכולה לעשות על ידי זה שאני לא יכול להרוויח שום דבר מלתקוף רק את הירוק, אני לא יכול להרוויח שום דבר מלתקוף רק את האדום, סליחה שאני מכניס לכם בצורה כזאת, אבל אני יכול לתקוף, לקבל יחד מתקיפה של שניהם. אם לא יש תנעה לימנית ולא יש תנעה לשמאלית, אז אני צריך לתקוף את שניהם כדי להרוויח. אם החלקות כאן זה לא קורה. כן. הדוגמה הזאת היא בדידה, הדוגמה הזאת היא רציפה, אבל באופן עקרוני אין פה הבדלים גדולים בין שני המודלים. אפשר אולי אחר כך נדבר על זה. המודל הזה עובד גם במובדים בעיקרון של הדראפט. של מה? של הדראפט האמריקאי בכדורסל עם רקורד גדול. איפה? אני יודע, לא יודע מה זה דראפט, אני לא יודע מה זה. החלש בחודש ראשון, החלש בחודש ראשון, יותר חזק בחודש שני ושלישי וכדומה? לא יודע, זה משהו אחר, כן. שלישי צדק. תראו עוד פעם, אתה מדבר עכשיו על איזושהי פרוצדורה שקיימת וכולי, זה, הגדרתי, הפרוצדורה כאן לא הייתה פרוצדורה רצינית. זה לא אמרתי שכזה קיים בדראפט הפוטבול האמריקאי. אלא מה שאמרתי, זה סתם בהוכחות בשביל הלוח, ההוכחה בשביל הפפר, אני משתמש ב, ב,
זה הכל. הגדרה, מה שחשוב לי זה ההגדרה כאן. מה שאתה אמרת, הפרוצדורה הזאת לא, לא מולידה שיווי משקל של הג'ונגל. אוקיי, הלאה. מה עושים הלאה? אז יש לנו, יש לנו הגדרה, יש לנו, יש לנו הוכחת יחידות, כן, בתנאים מאוד שוליים של איזשהו חלקות, סמוסנס. בדוגמה הזאת בוודאי, יש, יש, יש יחידות של שיווי משקל, לא יכול להיות יותר טוב מזה למודלים כלכליים, גם קיום, גם יחידות. מה עושים הלאה? מה שעושים הלאה זה מנסים ללמוד תכונות של, של השיווי משקל הזה, והתכונה הראשונה ש, וגם האחרונה שנדבר עליה, לא בדיוק, סליחה. היא תכונה שבעולם ההוא קוראים לזה יעילות פרטו. אנחנו מודעים לכך שהמילה יעילות, אנחנו בג'ונגל עכשיו. המילה יעילות היא מילה, היא מילה דמגוגית, לא סתם רטורית, ואנחנו לא קוראים לזה, בג'ונגל אנחנו לא קוראים לזה יעילות, אנחנו קוראים לזה סתם איזה עמידות או יציבות. מה זה יציבות או עמידות פרטו? יציבות או עמידות פרטו היא חלוקה, היא הקצאה של, נאמר שוב, של הבתים שמקיימת, הבתים לפרטים, שמקיימת שאין איזושהי חלוקה אחרת של הבתים לפרטים, שתקיים שמישהו מרוויח ממש ואף אחד לא נפגע, כן? מישהו מרוויח ממש, לא, לא, לא קיים, קיים את אפשרות לחלק את הבתים לפרטים באופן שמישהו יהיה ממש יותר מרוצה, מבלי שמישהו גם יגיד, לא, אני מצטער, אני לא, לא מעוניין בחלוקה מחדש של, של הפרטים. בדוגמה, במקרה הכללי יותר, אותו דבר, זה חלוקה של W, של הסל הבסיסי בין הפרטים, היא שיווים, אנחנו קוראים לה עמידה פרטו, אם אין חלוקה אחרת שמקיימת, ש, ש... עכשיו, מה, מה עומד מאחורי זה? מה שעומד מאחורי זה, הייתה, עשיתי שלוש נקודות, אני מניח שאתם יודעים מה עומד אחרי. המשמעות של, של התכונה הזאת, של העמידות פרטו, היא שהחלוקה היא תכונה יפה של חלוקה, היא שהפרטים אינם יכולים, שיש אין קטת קבוצה של פרטים, שיכולה איכשהו, אחרי שאנחנו מגיעים אל החלוקה או הקצאה, יכולה איכשהו לארגן מחדש את ההקצאה על ידי איזושהי הסכמה, באופן שלכולם יהיה יותר טוב, או לפחות לאחד יהיה יותר טוב, בלי שלאחרים ייפגעו. אז התכונה זה איזושהי עמידות של המערכת בפני עצמה, החבר'ה מרוצים, הם לא יכולים למחות אחרי שאנחנו מגיעים לשיווי משקל של הג'ונגל, אין מחאה של איזושהי תת קבוצה שאומרת מה פתאום הגענו לזה, יכולנו לארגן את הדברים באיזה עולם אחר, עם אותם מקורות איכשהו לארגן את הדברים באופן שכולנו תהיה יותר מרוצים. החבר'ה בג'ונגל מרוצים במובן הזה, ומרוצות של החברים בג'ונגל זה דבר טוב. עכשיו, שיווי משקל של הג'ונגל הוא... הוא מה שהם קוראים יעיל, מה שאנחנו קוראים עמיד. למה? משום ש... שוב, אני אוכיח, אני אוכיח, אביא את הטיעון כאן לדוגמה כאן, אבל זה מאוד דומה כאן. לא זהה, אבל דומה. מדוע? משום ש... ליתר דיוק אני צריך פה להיות יותר זהיר. בדוגמה, כל שיווי משקל של הג'ונגל הוא עמיד. במקרה יותר כללי, לא כל שיווי משקל של הג'ונגל הוא עמיד, אלא השיווי משקל המסוים שאני... תיארתי אותו בבנייה של השיווי משקל, ושהוא יחיד עם הנחות של חלקות, השיווי משקל הוא, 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 הוא יעיל או עמיד, מה שאנחנו קוראים. מדוע? משום ש... מה פירוש דבר שזה לא יעיל? הפירוש דבר שזה לא יעיל, אני כבר... לא יעיל או לא עמיד, הוא שיש איזושהי חלוקה אחרת שבה מישהו מרוויח ממש ואחרים לא נפגעים. מישהו מרוויח ממש, פירוש דבר נאמר שהחבר שבע בחלוקה החדשה מקבל נחלה יותר טובה ממה שהוא החזיק קודם. אבל איפה נמצאת החלוקה הזו? איפה נמצאת הנחלה הזאת בשיווי משקל של הג'ונגל? היא מוכרחה להיות בחזקה, בחזקתו של אחד מהגיבורים היותר חזקים מאשר החבר שבע. אבל נאמר שזה החבר חמש, אבל החבר חמש הוא לא נפגע. אם הוא לא נפגע, מוכרח להיות שגם הוא מקבל איזושהי נחלה שהיא לפחות טובה כמו הנחלה שהוא מחזיק. כל הנחלות שהוא מחזיק ומטה הן נחלות יותר גרועות, לקחו ממנו את הנחלה. הנחלות שהיו מוחזקות על ידי החברים שש ומטה הן יותר גרועות, אז מוכרח להיות שהוא מוחזק, שהוא מחזיק בחלוקה החדשה, בהקצאה החדשה, משהו שמלכתחילה מוחזק על ידי מישהו שהוא יותר חזק מחמש. וכו' וכו', בגלל הסופיות כאן של מספר הפרטים, זה לא יכול להיות.
במודל הכללי, אין לנו מספיק זמן לזה, הסיפור הוא אותו סיפור, מאוד דומה, הוא קצת יותר עדין, להראות שההקצאה הזאת המסוימת שתיארתי אותה, היא הקצאה יעילה או הקצאה עמידה בלשון שלנו. עכשיו, בנקודה הזאת של הקורס, אחרי שראינו יחידות, אצטרה, אצטרה, אז בנקודה הזאת אנחנו מתפנים גם להשוות את עצמנו עם שיטות אחרות. ואנחנו כמובן מודעים לכך שיש שיטות אחרות, ואני רוצה כמובן, בעיקר בג'ונגל, להשוות את עצמנו עם המנגנון של השוק. המנגנון של השוק הוא, מנגנון של השוק, ההבדל בינו ובין הג'ונגל הוא כמובן אין את הכוח, אבל יש משהו אחר, וזו הקצאה הראשונית של הסחורות לפרטים. במקרה של הדוגמה, יש הקצאה של הנחלות, האנשים מתעוררים בבוקר הראשון של המסחר, וכל נחלה מוחזקת על ידי אחד, יש בעלות של הנחלה בידיו של אחד הגיבורים. עכשיו אני רוצה להראות לכם, להראות לכם כאן בג'ונגל, איך, מה המשמעות השיווי משקל שמניחים בעולם ההוא במצב שכזה. התיאור של שיווי משקל בדוגמה הזאת, הוא תיאור, דרך אגב, בסוגריים, שאני מלמד שיווי משקל תחרותי בשיעורי מיקרו, אני מתחיל בכלל בדוגמה הזאת, כי אני חושב שהיא דוגמה מאוד יפה, סגור סוגריים. המשמעות של, מה זה שיווי משקל תחרותי בעולם שכזה? שיווי משקל תחרותי בעולם שכזה זה איזשהו וקטור מחירים, מחיר מוצמד לכל אחת מהנחלות, והקצאה של הסחורות, של הנחלות לפרטים, כלומר, שמקיימת מה? מקיימת שכל אחד מהפרטים מתוך מגבלת התקציב שלו. מה זה מגבלת התקציב? מגבלת התקציב, הוא מגיע למודל עם איזושהי נחלה. הנחלה הזאת שווה משהו. הוא שואל את עצמו, מה הנחלות, מתוך הנחלות שהוא יכול להרשות לעצמו, זאת אומרת, מתוך הנחלות שמחירן הוא לא יותר גבוה מאשר המחיר הנחלה שהוא בעליה, הוא הולך אל הנחלה, הוא בוחר את הנחלה הטובה ביותר שהוא יכול להרשות לעצמו. המצב הזה הוא מצב אפשרי, זאת אומרת, כל אחד מהנחלות ישנו פרט אחד ויחיד, סוחר אחד ויחיד, כאן זה כבר סוחרים, סוחר אחד ויחיד שרוצה את כל אחת מהנחלות. אוקיי? אז אני חוזר שוב, שיווי משקל תחרותי בעולם הזה, זה אנחנו מצמידים מחיר לכל בית, בתים לא מסתובבים סתם ככה, יש לי אדם תג מחיר, ו... כל אחד מהגיבורים, כל אחד מהסוחרים, בוחר את הבית המועדף על ידו ביותר, מתוך הבתים שהוא יכול להרשות לעצמו, זאת אומרת, מתוך הבתים שמחירם אינו עולה על הבית שהוא בעליו הראשוני, והדברים מסתדרים. המחירים הם ראי זה פלא, מחירים כאלה שבדיוק כל אחד רוצה לרכוש בית אחד. מילים אחרות, ביקוש שווה היצע. בדוגמה הזאת, שאני רוצה להשתמש בה כדי להבהיר את ההבדל בין העולם ההוא והעולם שלנו, בדוגמה הזאת יש שיווי משקל, למרות שאין כאן את כל הנחות הרציפות ואצטרה אצטרה, יש כאן שיווי משקל מאוד יפה, תחרותי מאוד יפה. ההוכחה של הקיום של משקל תחרותי הזה היא הוכחה של דיוויד גל באיזה מאמר של שפלי ושוביק משנות ה-60, ואני רוצה להביא את ההוכחה הזאת כי אני חושב שהיא מבהירה מאוד את ההבדל בין הג'ונגל, שיווי משקל של הג'ונגל והשיווי משקל התחרותי. אני עכשיו אראה לכם איך לבנות שיווי משקל. אז הנה הנחלות. ואלה, אחד מחזיק את זה, שתיים מחזיק את זה, שלוש מחזיק את זה, ארבע מחזיק את זה וכו'. ועכשיו אני בונה את השיווי משקל התחרותי ותראו איך. באופן שרירותי אני מתחיל מאיזשהו פרט. פרט מספר אחד. אני שואל אותו מה הבית שאתה, או מה הנחלה שאתה מעדיף ביותר. הוא אומר לי שהוא מעדיף ביותר את הנחלה מספר שלוש. אני הולך לפרט מספר 3, שואל אותו מה הנחלה שהוא מעדיף ביותר, הוא אומר לי שהוא מעדיף את נחלה 4. אני שואל את 4 מה הוא מעדיף ביותר, הוא מעדיף את 5, אל תדאגו זה נגמר עכשיו. אני שואל את 5 מה הנחלה שהוא מעדיף ביותר, הוא אומר לי 3. מה עשיתי כאן? מצאתי כאן, או בעצם בשובן הוכחתי, קיומו של מה שקוראים טופ סייקל. זאת אומרת, יש כאן שלושה פרטים, 3, 4 ו-5, זה שהתחלתי באחד, זה רק כדי להוכיח שיש כזה מעגל כזה. יש כאן מעגל של פרטים, 3, 4 ו-5, שכל אפשר, על ידי החלפה, על ידי איזושהי רוטציה של הבתים בין 3, 4 ו-5, אפשר להשיג, כל השלושה יקבלו את הבית המועדף על ידם ביותר. מה לעשות? אבל הוא לא יוכל להרשות לעצמו, כי מה אנחנו נעשה? בדיוק, מצוין, איך נארגן את זה שהוא לא יוכל? אנחנו לא בג'ונגל, עכשיו אנחנו לא נתחכים, מה שניתן לו נראה. אבל לפני זה, הוא...
זה לא יעזור לו, כי הוא רוצה יותר את שלוש, את אומרת. אבל מה שנעשה, נעשה לו את זה בלתי אפשרי. הוא לא יוכל לקבל את שלוש, כי אנחנו נשים על הבתים 3, 4, 5, נשים מספר נורא גבוה, נגיד 17. זה יהיה המחירים של הבתים האלה. ומכאן ואילך נמשיך את בניית השיווי משקל, כשנזכור שאת כל המחירים מכאן ואילך יהיו נמוכים ממש מ-17. אז החבר שלך כאן, יהיה לו, הרכוש שלו יהיה פחות מ-17, ולכן הוא לא יוכל, הוא נורא רוצה, אבל הוא לא יכול. ונמשיך כך, את בניית השיווי משקל, כאשר אנחנו מסלקים את החברים 3, 4, 5, את הבתים שלהם ואת אותם מהחשבון, וממשיכים הלאה, שאנחנו זוכרים רק שהמחירים הבאים יהיו מחירים יותר נמוכים. בצורה הזאת מקבלים שיווי משקל תחרותי. למה? משום שכל אחד, בשלב שהצמדנו לו לבית שלו מחיר, הוא מקבל, הצמדנו לו גם את הבית הטוב ביותר, מתוך הבתים שלא הוקצו קודם, שמחירם לא יותר גבוה. אז לכן הוא מקבל אוטומטית, הוא מקבל את הבית הטוב ביותר ממה שהוא יכול להרשות לעצמו. לכן זה שיווי משקל תחרותי. זה הוכחה כאמור של דיוויד גייל, לא שלנו. אבל כמובן אני מביא אותה למה, בגלל שאני חושב שהיא ממחישה יפה מאוד את ההבדל בין זה ובין שיווי משקל של הג'ונגל. גם כאן, אם אתם רוצים, יש כאן איזשהו סדר בהקצאת הבתים. אבל מה נותן כאן, מה נותן בג'ונגל את הכוח? מה שנותן בג'ונגל את הכוח זה העובדה שהוא יותר חזק ממנו. ככה, למה? מאיפה זה בא? אנחנו לא ממדלים כאן. בדיוק כמו שבעולם של השוק לא ממדלים, לפחות לא במודל הבסיסי, לא ממדלים איך זה שהוא יש לו המון ולהוא יש בהתחלה מעט. זה שייך לאיזשהו... עכשיו, כאן, ובכן, אבל בשוק לעומת זאת, מה נותן לחבר שלוש את הכוח? מה שנותן לחבר שלוש את הכוח, מה שנותן לחבר שלוש את הכוח, זה לא סתם שחמש רוצה את הבית של שלוש ביותר. זה לא מספיק. מה שנותן לו את הכוח, הוא העובדה שגם חמש מאוד רצוי על ידי מישהו. עכשיו, ככה זה בשוק באופן כללי. זה לא מספיק שמישהו, שהרבה אנשים עניים רוצים את מה שיש לי, לא עושה אותי עשיר. כן? צריך שגם מה שיש להם יהיה משהו שהרבה אנשים עשירים ירצו אותם, כדי שאני אהיה עשיר. כלומר, בשוק הרעיון הוא שהכוח בשוק או העוצמה בשוק היא תוצאה של מפגש רצונות. אני מאוד רוצה את מה שמוטי יש לו, ומוטי רוצה מאוד את מה שלי יש, אז שנינו מסופקים. העובדה שהרבה אנשים רוצים את מה שלי יש, אבל אף אחד לא רוצה את מה שלהם יש, לא עושה אותי עשיר. זה הדבר המרכזי, זה תכונה המרכזית, סליחה, אני פשוט קצת בקוצר זמן. זה התכונה המרכזית של השוק בניגוד לג'ונגל. עכשיו, כן. טוב, עכשיו מה עוד אנחנו נעשה? נחזור בחזרה. אז ראינו את ההשוואה בין הג'ונגל והשוק. מה עוד נעשה כאן בג'ונגל? טוב, המשפט הראשון, הם קוראים לו, המשפט הזה עם העמידות, פרטו, הם קוראים לו משפט הרווחה היסודי הראשון או משהו כזה. יש גם משפט רווחה שני. יסודי שני. אז בואו נראה לכם גם את משפט הרווחה השני. מאמר בסוגריים. מה זה משפט הרווחה השני בעולם של השוק? משפט הרווחה השני אומר משהו, לפחות אחת האינטרפטציות שלו היא כזאת. תתנו לי, תתחילו מאיזושהי הקצאה יעילה. אני יכול להצמיד לכם איזושהי מערכת מחירים שתעשה את ההקצאה היעילה הזאת עם ההחזקות האלה, שתעשה את הקצאה העילה הזאת, תוצאה של שיווי משקל תחרותי. כן? אני יכול לעשות, תנו לי הקצאה העילה, אני יכול לארגן לכם את העולם, אני יכול לתת לכם לארגן איזושהי הקצאה ראשונית של הסחורות, שהיא בעצם ההקצאה עצמה, כך שההקצאה הזאת תהיה תוצאה של שיווי משקל תחרותי. בג'ונגל אין לנו שיווי משקל תחרותי, יש לנו שיווי משקל של הג'ונגל. ולכן מה יהיה המקביל? וכאן אני עכשיו בחזרה בתוך הג'ונגל, מה יהיה המקביל? בואו נראה לכם את הדבר הבא. תנו לי איזושהי הקצאה שהיא יעילה, מה שאנחנו קוראים עמידה של הבתים לפרטים, אני אמצא לכם מה? מה אני צריך כאן למצוא? מצוין, יחס כוח שיעשה את ההקצאה העילה הזאת את תוצאת השיווי משקל. נכון? זה נורא יפה לעשות כזה דבר.
זה אמור להיות בדיחה. אז, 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 אז נעשה את זה. אז תסתכלו כאן, נניח שיש לכם הקצאה של, של הנחלות לפרטים, שהיא עמידה, או מה שהם קוראים מעילה, ונבנה את יחס הכוח. והסיפור כאן הוא סיפור, הוא הסיפור הבא. תראו, נגדיר מושג שנקרא envy, לקנה. זה לקוח מתוך, בספרות הכלכלית ההיא, זה לקוח מתוך מושג שאני חושב שווריאן היה אחד הראשונים או הראשון שדיבר עליה. מה זה לקנה? לקנה זה שה-I מקנה ב-J, אם I מעדיף את הסל, או את, במקרה זה את הבית ש-J מחזיק, על פני הבית שהוא עצמו מחזיק. אוקיי? אז נניח שיש לי הקצאה יעילה של הנחלות לגיבורים, אז אני טוען את הטענה הבאה שהיחס, זה בעצם שוב בסוגריים, זה טענה של וריאן, היחס I מקנה ב-J הוא יחס שאין בו, אין בו cycles, אין בו מחזורים. מדוע? משום שאם המצב הוא שא' מקנה ב-ב' וב' מקנה ב-ג' וג' מקנה ב-א', כלומר יש מצב של cycle, אז זה לא יעיל, כי אפשר פשוט לעשות את הסיבוב הזה, ואף אחד אחר לא ייפגע, וכולם ירוויחו. נכון? אז לכן, היחס מקנה ב, הוא יחס שהוא חסר, שאין בו סייקלים. מכיוון שאין בו סייקלים, שאין בו מחזורים, אז מה שאפשר לעשות זה את הדבר הבא. תנו לי הקצאה יעילה של הבתים, של הגיבורים לפרטים, או הפרטים לגיבורים, ואני אתאים לכם את, אתאים את יחס הכוח באופן הבא. אם I מקנה ב-J, אני אסדר לכם ש-J יהיה יותר חזק מ-I, כדי שהוא מקנה ב-J, אבל מה לעשות, הוא, לא, הוא יהיה חלש יותר. עכשיו, היחס הזה הוא יחס שאין בו, אני יכול להשלים אותו ליחס מלא, כי אין בו מחזורים. זה הכל. אז הנה, התחלתי בהקצאה יעילה, בניתי לכם את המקביל של משפט הרווחה היסודי השני. באופן כללי אני צריך להגיד, אי אפשר לעשות את זה בצורה כזאת, וזה בכלל אפשר לראות, מי מכם שרואה את זה, בטח מבין את זה, אז רואה את זה מיד, כי פירוש דבר שבכלל זה עניין של עוצמות, כי יש פה מספר סופי של יחסי כוח, ומספר אינסופי של הקצאות יעילות, אבל נשים את זה רגע בצד, אנחנו רוצים להרשים אתכם, לא יותר מדי, להראות את הדברים שהם לא בדיוק אותו הדבר, אבל אפשר אוקיי. אז זה משפט הרווחה היסודי הראשון. תנו לי הקצאה יעילה, אפשר להתאים לו איזשהו יחס כוח. מה? שני, כן. אוקיי, עכשיו, דרך אגב, אם כבר אנחנו מדברים על משפט הרווחה השני, אז יש לו עוד אינטרפטציה אחת, והאינטרפטציה השנייה של משפט הרווחה השני היא, ובזה אני אסיים את כמעט אסיים את השיעור, ונעבור לדיון בו. האינטרפטציה השנייה, יש לנו 20 דקות? אז שתי דקות על משפט, על האינטרפטציה השנייה. האינטרפטציה השנייה היא שהמשמעות של ההצמדה של המחירים לשיווי משקל היעיל, להקצאה היעילה, היא בעצם מיועדת להערכת עושר. המחירים שאנחנו מצמידים במשפט הרווחה השני, מאפשרים לנו בכלל להשוות את הסל שלו עם הסל שלו. עכשיו, הם לא באמת בדיוק קיימים, אבל הם מאפשרים לנו את הדבר הזה שאנחנו כל כך רוצים לעשות כל הזמן, וזה לדרג את כל האזרחים במדינה מהעשיר אל העני. נכון? עכשיו, וזה חלק, במודל הכללי זה חלק פורמלי, לא טריוויאלי, במודל הכללי זה כמעט ניתן לעשות, במקרה הפרטי זה ניתן בוודאי לעשות, זאת אומרת, אפשר לעשות את הדבר הבא. תנו לי את שיווי משקל של הג'ונגל. נתתי לי את שיווי משקל של הג'ונגל, חישבתי שיווי משקל של הג'ונגל. עכשיו אני יכול, מכיוון שאני, אם הייתי, אנחנו בג'ונגל לא חומרניים כאלה, אנחנו לא רוצים לדרג את האנשים לפי העושר. יש לנו, אנחנו רוצים לדרג אותם לפי החוזק, כי את החוזק אנחנו צריכים כדי לכבוש את הטריטוריות. אבל העושר לא מעניין אותנו. אבל אם אתם הייתם מתעקשים, הייתם באים מהעולם ההוא, והייתם רוצים בכל זאת להצמיד את איזה תגים של עושר לחוזק, אז אפשר לעשות את זה. ובואו נראה לכם איך נעשה את זה. נעשה את זה באופן הבא. תנו לי את שיווי משקל של הג'ונגל. אני אצמיד את המחיר הגבוה ביותר לנחלה שמחזיק הגיבור החזק ביותר. אצטרה, אצטרה.
את המחיר הבא, היצאת יותר נמוך, אני אתאים לנחלה שמחזיק הגיבור השני בחוזקו. התאמת המחירים הזאת יוצרת שיווי משקל תחרותי לפי ההגדרה הקודמת. מדוע? קם גיבור 3 בבוקר, רואה את התג הנחלה, עכשיו התחלף השלטון, עברנו לשיווי משקל תחרותי, שואל את עצמו, בהינתן מה שהוא מחזיק, מה הוא יכול לקנות? הוא יכול לקנות את אחת הנחלות שנמצאות בחזקת החלשים יותר, הוא לא רוצה. אז לכן זה שיווי משקל. זאת אומרת, עכשיו, אם אני אהיה דמגוג לחלוטין, עכשיו זה דמגוגיה, לא רטוריקה, להיות דמגוג, אז אם אתם רוצים, נצמיד את המחירים, נצמיד תגי מחירים לשיווי משקל של, של הג'ונגל, אז החזק יותר הוא גם העשיר יותר. זה היה דמגוגיה לחלוטין. אוקיי, אז בזה סיימנו את השיווי משקל, את האינטרפרטציה השנייה של שיווי משקל, של משפט הרווחה השני. טוב. עכשיו בואו, אנחנו בסוף יש לנו כמובן, סוף השיעור יש לנו גם דיון במה שעשינו, ובואו נבקר את, או נעלה קצת תהיות. כמובן, קודם כל נזכיר כאן שמשפט הרווחה היסודי הראשון שלנו, אנחנו לא קוראים לו כך כמובן, כי אנחנו לא רוצים להטעות את הציבור, אבל בכל זאת, משפט הרווחה היסודי הראשון שלנו הוא כמובן נכון, אבל הוא רק בדרך כלל נכון, ויש כמובן נסיבות שבהן הג'ונגל לא יביא לתוצאה יעילה או עמידה. אלה כל עוד המקרים שבעולם ההוא קוראים להם מצבים של השפעות חיצוניות. למשל, אם אנחנו רוצים שאזור מסוים של האזור מסוים ליד האגם יישאר ריק ואף אחד לא ישתלט עליו, אז אנחנו צריכים להגן על האגם בכוח מפני מי שהולך להשתלט. בשביל זה צריך איזשהו כוח, איזושהי משטרה. איך אנחנו מארגנים את המשטרה הזאת? אנחנו קוראים לזה מס גולגולת או משהו כזה. אנחנו קוראים למילואים, את כל אחד מהגיבורים, לשרת איזה כמה ימים ליד האגם, ולמנוע את הגיבורים האחרים להשתלט על על הנחלה שלנו, שזה צריך ממשלה. לפעמים כמובן יש מצבים שבהם פרטים כן אכפת להם לא רק מהנחלה שהם מחזיקים, אלא גם מהנחלה שמחזיק השכן שלהם. זה מצב באמת, שמה שאנחנו קוראים ממש השפעה חיצונית. זה מצב שיכול להוליד חוסר יעילות או חוסר עמידות. אנחנו מודעים לכך, אבל זה כבר בשיעור יותר מתקדם, שהם קוראים לזה מימון ציבורי או משהו כזה, שם אנחנו דנים בפרטים השוליים הללו. אנחנו כמובן מודעים לכך שהשיווי משקל שלנו הוא לא צודק, יכול להיות שההוא שצריך נורא את אזור האר, כי יש לו חולה אסתמה, לא יצליח להגיע לשם, כי כולם רוצים להיות באזור האר. מה לעשות? גם הג'ונגל זה לא גן עדן. עכשיו, תראו, אנחנו מודעים לכך כמובן שכדי שמנגנון הג'ונגל יפעל צריך שהפרטים יזהו מי חזק ממי. כאן הנחתי כל הזמן ידיעה מלאה של הסדר של הפרטים. טוב, בשביל זה אנחנו לא רק כלכלנים, אנחנו גם אימפריאליסטים מספיק כדי להסביר את הכל. אז כמו שאתם יודעים, בט"ו באב יש לנו איזשהו מין ריטואל כזה, שבו הגיבורים מתאבקים אחד עם השני, ובסוף היום, בט"ו באב בלילה, הם מסתדרים בשורה, וכולם יודעים מי הכי חזק, ומי השני החזק, ומי השלישי החזק. זאת אומרת, יש איזה ריטואלים כאלה שאנשים אחרים לא מבינים אותם, למה הם קיימים. אנחנו, הכלכלנים, מבינים שהם נועדו כדי לשרת בעצם את הסדר החברתי המושלם כמעט שיש לנו בג'ונגל. כמובן, אנחנו מודעים לכך שהשימוש בכוח גובל לפעמים כן קורבנות, לפעמים יש טעויות, ולא תמיד החלש מכיר בחוזקו של החלש, בחוזקו של החזק. מה לעשות? יש הוצאות עסקה, יש הוצאות עסקה גם בעולם ההוא. מה לעשות? יש, לא תמיד זה עובד בצורה מושלמת, אבל כמעט, נכון? אנחנו מודעים לכך בכלל שיש אי ודאות, לפעמים למרות מה שאמרתי קודם שהפרטים מסתדרים, לפעמים ט"ו באב מבוטל ומתבטל ויש איזשהו אי ודאויות ויש חברים חדשים וכולי, יש איזו אי ודאות בעולם, אבל מה לעשות, אז עם אי ודאות הדברים לא מסתדרים כל כך טוב כמו שתיארתי אותם, מאמר מוסגר, גם שם זה אותו בעיה. מה עוד? טוב, זהו, אז מה ראינו? ראינו כאן שהג'ונגל עובד יופי, הגענו לתוצאה עמידה, יעילה, איך שאתם לא קוראים לזה, בלי ממשלות, עם תוך ניצול אותם רצונות
טבעיים של בני האדם ושרצונות טבעיים שיש להם גם בעולם שלנו, בתרבות שלנו, יש להם גם חשיבות רבה, כי כאמור אנחנו לא מתביישים בזה שאנחנו, יש לנו שאיפות טריטוריאליות או שאיפות לנצל את הכוח או לפחות להגן על עצמנו מפני האויבים הנוראים הלא צודקים שעומדים להשמידנו. עוד משפט אחד אולי לפני שנסיים את הג'ונגל, הם חושבים שם בעולם ההוא שהג'ונגל הוא רק קיים אצלנו. מה שהם קצת לא מבינים בעולם ההוא, שהג'ונגל קיים גם אצלם. כי כמובן, בהצגה כאן, אני דיברתי על הכוח, ומיד אתם חשבתם על, אני יודע, האריה מתנפל על, על התלה, אבל על החזק מתנפל ממש בכוח על החלש, אבל הכוח בעצם לא חייב להיות בכלל כוח פיזי. יכול להיות כוח גם, כוח במודל הזה, יכול אפשר לתת לו גם כמובן כל אינטרפטציה אחרת, שמאחוריה יש את היכולת של מישהו שאנחנו קוראים לו יותר חזק במרכאות, לשלוט במשהו, או לקחת משהו, או להכתיב משהו למישהו היותר חלש. אז בואו, אנחנו עדיין כאן בג'ונגל, רק נסיים את הג'ונגל בכך שנצביע על כמה פעילויות של העולם ההוא, שהן לא נראות אולי כאילו ג'ונגל, אבל הן נורא ג'ונגל. אז אני לא יודע איך זה באוניברסיטה כאן, אבל כבר, אבל אני מניח שבאוניברסיטה כאן, כמו ברוב האוניברסיטאות בעולם, יש מחסור בחנייה, ואם לא, אז תעברו ל... ואיך סידורי החנייה נקבעים? הבכיר יותר באוניברסיטה, יש לו חנייה פחות טובה מיותר זוטר. אז הבכיר יותר הולך, יחס הכוח הוא יחס בחירות, זה די ברור בדרך כלל, נכון? והבכיר יותר הולך לחלש יותר, ואומר לו, אני יותר בכיר, הוא לא עושה את זה ישירות, הוא הולך דרך ראש החוג, או הדיקן, או משהו כזה, אבל זה לא משנה, זה כבר פרטים טכניים, ואומר לו, אני יותר בכיר ממך, ואז הבכיר יותר לוקח את החדר, או לוקח את מקום החנייה, או מה שלא יהיה מהזוטר יותר, ונגמר הסיפור. זה אותו הדבר. זה לא כוח במובן הפיזי, אבל זה כוח ביכולת של חזק יותר, בכיר יותר. כך זה היה בטירונות כשחילקו את המיטות באוהל, נכון? הוא ש-33 יום במחלקה ולוקח מההוא שהוא רק 26 יום במחלקה, זה ברור לגמרי מי יותר בכיר. הפוך, אתה אומר, לא משנה. אבל, וצטרה. עכשיו, ישנו עוד פעילות אחת חברתית מאוד חשובה, ששם בוודאי זה נראה כמו הכוח, ואנחנו, גם הם לא רוצים שזה ייראה כמו השוק, וזה הפעילות של הקצאת גברים לנשים, או נשים לגברים. איך זה הולך שם? גבר א' יותר אטרקטיבי מגבר ב'. גבר ב' נמצא עם אישה, גבר א' הולך לאישה, אומר לה, אני יותר אטרקטיבי מבית, ונגמר הסיפור. אז זה היחס האטרקטיביות הוא יחס, מאוד ברור, אי יותר אטרקטיבי מג'י, יחס מאוד ברור בין גברים לנשים, נשים לגברים, זה לא חשוב כאן, וכמובן, גם שם לא רוצים, רואים בכלל במנגנון השוק להקצאה הזאת משהו מגונה ולא משהו חיובי. אז אפילו הם נמצאים בפעילויות חשובות בחיים בתוך שימוש, משתמשים במנגנון שלה, גנבו לנו את המנגנון. זהו, נגמר הג'ונגל. מה יש לי עוד להגיד כאן לסיכום? תראו, יש כמה, כמובן, מה שרציתי לעשות כאן זה לבנות מודל, רצינו לבנות מודל שיהיה ממש יותר קרוב למודל של הסחר חליפין. אבל כמובן יש כאן, יש הבדלים. אחד ההבדלים החשובים כאן הוא עכשיו אני בירושלים, נגמר הג'ונגל. אחד ההבדלים החשובים הוא שבמודל הזה לא היה בכלל ייצור, וכמובן הרבה אנשים אומרים שאחד מהדברים המרכזיים שכלכלת השוק עושה, היא מארגנת לא רק את החלוקת הטובין, אלא היא מארגנת טוב מאוד את הייצור. קודם כל צריך לזכור שחלוקת הטובין שכבר נמצאים זה לא פעילות שולית בכלכלה. כן, זה הכלכלה, הפעילות הזאת של החלוקה היא פעילות מאוד מרכזית. אבל בכל מקרה, יש בוודאי שהמודל כמו שהצגנו אותו כאן לא מטפל לחלוטין בצד הייצור. לא עשינו את זה, צריך לעשות את זה. אני רק רוצה להגיד לכם שכדי לעשות את זה צריך לעשות פה, לעשות משהו הרבה יותר משמעות, צריך לעשות הרבה הרחבות, ובין השאר צריך להרחיב את המשמעות של I חזק מ-J. באינטרפטציה שאנחנו נתנו ל-I חזק מ-J הוא ש-I יכול לכפות על J חליפין.
אם אנחנו רוצים לדבר גם על, על ייצור, צריך שהמשמעות של I חזק מ-J תהיה גם לכפות על J לעשות משהו שאולי הוא לא רוצה. זה מאוד מאוד טבעי בהקשר של כלכלה עם ייצור, וקוראים לדבר הזה עבדות. I יותר חזק מ-J, I כופה על J לעשות משהו, לייצר משהו, להשתתף בתהליך ייצור, שהוא I מעוניין בו, למרות ש-J ממש לא מעוניין להשתתף בתהליך הייצור. אז צריך להוסיף, כדי להרחיב את המודל הזה, כדי לטפל גם בייצור, צריך לתת אינטרפטציה יותר רחבה, יותר רחבה ליחס הכוח. אני לא אומר שצריך לעשות את זה, לא עשינו את זה. בפפר המקורי שלנו, עם מכלא, יש קצת טיפול שבאיזה סעיף אחד שהייתי, שהאמת היא שאני לא אוהב אותו, לא עשינו את זה בצורה מספיק טובה. אמרתי כבר שבמודל הזה אין הוצאות עסקה, יש בשני המודלים, יש את אותה בעיה, אינפורמציה לא מלאה, יש בשני המודלים. אנחנו מנצלים כאן, בג'ונגל מנצלים רצונות בסיסיים, בעולם ההוא מנצלים רצון בסיסי מסוג אחר, רצון להיות עשיר, רצון להשיג יותר. עקרונית זה לא אותו דבר, אבל זה דומה. כמובן, למותר לציין שהמאמר הזה או העבודה הזאת לא נועדה להיות, אנחנו לא פרקליטים, אני לא פרקליט של תרבות הג'ונגל, בין הג'ונגל ובין השוק, הייתי מעדיף לחיות בשוק, מסיבה מאוד פשוטה, אני בטוח שהייתי, מצבי היה רע מאוד בג'ונגל, זה הכל. אבל אני חושב שאחד מהדברים שאני לפחות למדתי מהטיפול בהשוואה הזאת היא שההשוואות האלה בין השיטות הן לא יכולות להיות משוחררות מהקשר. הן לא יכולות להיות משוחררות מהקשר מכיוון שיש הקשרים מסוימים, כמו למשל ההקשר של לפעמים יחסים של בחירות, לוודאי בהקשר של הקצאת בנים לבנות, בנות לבנים, שבהם, במילים אחרות, השאלה היא, יש מצבים מסוימים שבהם אנחנו היינו רוצים שיחס הכוח באמת יכתיב את ההקצאה. יש מצבים שאנחנו היינו רוצים שההחזקות הראשוניות תכתבנה את ההקצאה. למשל, אם ההקצאות הראשונות הן באמת תוצאה של מאמץ גדול של האנשים להשיג את ההחזקות הראשוניות, אז אנחנו, יש לנו איזה תחושות בסיסיות שזה דבר חשוב וטוב וראוי ופר וצודק, שההקצאה הסופית תהיה תלויה בהקצאות הראשוניות. אם ההקצאות הראשוניות הן תוצאה שאנשים קיבלו את זה בירושה מסבא, או שהם גנבו את זה, או שסתם היה להם קצת מזל, אז לא כך ברור לנו שבאמת ההקצאות הראשוניות הן צריכות להכתיב את התוצאה הסופית. אותו הדבר כמובן לגבי הכוח, השאלה מה מקורו של הכוח ומה אנחנו רוצים להשיג מבחינה חברתית. אבל כמובן, המטרה המרכזית של כל ההצגה הזאת לא הייתה לדבר על הג'ונגל בפני עצמו, המטרה המרכזית הייתה להגיד את הדבר הבא. מה שניסיתי לעשות כאן זה להגיד לכם, כך הייתי מלמד את כלכלת הג'ונגל בג'ונגל. אני חושב שאנחנו מלמדים כלכלה גם בתוארים מתקדמים, ודאי בתוארים בסיסיים. אנחנו לא מסתכלים, כשאנחנו שוטפים את המוח של הסטודנטים במושגים כמו שווי משקל תחרותי וכו', אנחנו מביאים מעט מאוד הצדקות, או לפעמים בכלל לא, לרלוונטיות של השווי משקל התחרותי. לעתים רחוקות אנחנו מצדיקים את זה באיזשהו משהו אמפירי שאומר העולם נראה כך, ואנחנו נותנים הצדקות נורמטיביות מועטות מאוד. אחת החשובות שבהן זה ההצדקה הזאת של משפט הרווחה היסודי הראשון. במה אנחנו מרשימים בעצם את הסטודנטים? אנחנו מרשימים אותם לפי דעתי, עם הניסיון שלי בהוראה, אנחנו מרשימים אותם בעיקר בכך שיש מודל, יש איזו אלגנטיות למודל, יש איזשהו יופי להוכחות, יש דוגמאות נחמדות, יש חשבונות, ועם הדברים האלה אנחנו מרשימים, אנחנו את הסטודנט שמקבל איזשהו אשליה לפי דעתי, שמדובר כאן באיזשהו מודל אמיתי, מודל שיש לו קשר מאוד חזק עם המציאות. מה שאני רוצה להגיד, אפשר לעשות אותו דבר גם למנגנון אחר, שזה המנגנון של הג'ונגל, אני מחפש את ההבדלים. שכשהגעת את עצם ההיפוך בכלכלה,
צריך איזו הגדרה נורמטיבית, של איך שאנחנו רוצים בעצם ליצור בכלל יותר טובה, וזה לא נשאר בגדר הרמה, זה לא אינסטנקטיבי, זה לא עכשיו, עכשיו, הדבר הבסיסי של הכלכלה הזאת זה ש-I חזק מ-J, ההסדרים שאתה עושה לזה, זה רק אחד שכך נוכל לנצח את הלב שאחורי הנער, וגם אמרת משהו שאולי זה לא היה ראוי בתוך הג'ונגל, זה שאנחנו יודעים על חברות אחרות שמתנהלות בצורה אחרת ואנחנו לא אוהבים את זה, שבעצם זה להגיד שאנחנו לא רוצים פשיזם, כן? ואנחנו רוצים לנצח את החברה האחרת. עכשיו שתי הדברים האלה פותחים את המערכת הזאת ולא מאפשרים את המצב הסטטי שנדבר עליו. כי אם במצב שיש מלחמה, הדברים יראו אחרת, וגם במצב שיש זיכרון, כן, שיש זיכרון של מלחמות ושל אויבים, או של חברות שהתנהלו בצורה אחרת, כן, ויש למידה מהעבר, זה כבר פותח את המערכת, זה כבר לא אנשים קמים בבוקר, יש מישהו שכבר הולך למלחמה, והמצב הזה לא יכול להתקיים. מה זה זיכרון? זיכרון של פשיזם, שאתה התחלת את ה... כשכבר נכנסת לתוך השונגל והתחלת את ההרצאה, כן? אז אמרת שאנחנו חושבים שלנו את הכרה פשיזם, אז ככה, אנחנו לא רוצים דברים אחרים, זה לא... לא, מה שהתכוונתי, אמרתי את הדברים האלה במקומות שונים, מה שהתכוונתי להגיד לפחות, הוא את הדבר הבא, שלטעמי, זה אני אומר גם בתל אביב, בירושלים, לא רק בג'ונגל, לטעמי המשמעות המרכזית של העיסוק במודלים הכלכליים האלה, זה לנסות, לנסח, להבין יותר טוב את האלמנטים השונים בשיטות, מכניזמים שונים, או בשיטות שונות לנהל את הפעילויות שאנחנו קוראים להן פעילויות כלכליות או פעילויות כלכליות חברתיות. עכשיו, לא רציתי להגיד לא בג'ונגל, וגם כשאני מלמד כלכלה בתל אביב או בכל מקום אחר, אני לא אגיד שאני לא אגיד מפורשות, בוא נגיד לך, בג'ונגל לא אמרתי מפורשות, אני כן אמרתי מפורשות, אני אתחיל את התשובה מההתחלה. במשפט הזה הבאתי את דעתי שלי. עכשיו, בג'ונגל, כמו במקביל לשוק, מה שאני מנסה להגיד, אני כן טוען גם בשוק, יש איזושהי טענה, סתומה, או יש הבנה, מבינים אפילו בלי לומר את זה, או יש תחושה אפילו בלי לומר את זה, שהדברים משמשים כאיזשהו טיעון לטובת הג'ונגל או לטובת השוק. מה שאני רציתי להגיד במשפט הזה, אולי באמת לא שמתי אותו במקום הנכון, מה שרציתי להגיד במשפט הזה, הייתי צריך להגיד אותו לא בג'ונגל, הייתי צריך להגיד אותו בירושלים, שלטעמי העיסוק המעניין בכלכלה הוא בהשוואה בין, בניסיון להבין את האלמנטים הבסיסיים בשיטות שונות לנהל את הכלכלה. עצם העיסוק הוא נורמטי גם שמתקיים בג'ונגל? לא, שנייה, קודם כל, רגע, אני לא יודע, הג'ונגל היה כמובן סיפור, אבל בואו נחזור רגע לירושלים. הג'ונגל, זה לא אותו דבר. אני לא טוען, אני חושב שאולי משפט, אולי המשפט, אני חושב, אני לא 100% בטוח שאני מבין את השאלה, אבל אני חושב שמה שאני רוצה להגיד הוא שה... אפשר לנהל את הדיון בתוך מסגרות אקדמיות, אפשר לעשות פעילויות אקדמיות, זה לא אומר, אני שום פנים ואופן לא חושב שאני ככלכלן או אתה ככלכלן או מה שלא אתה, יכולים מתוך המסגרת האקדמית להמליץ על שיטה א', ב' או ג'. מה שאני רוצה לומר הוא שאנחנו יכולים להכין את הרקע, לבצע איזה שהן עברות או הנערות מסוימות שיאפשרו גם לנו וגם לכל אזרח אחר או כל אדם אחר לתת, לבחור מתוך התפריט של המכניזמים השונים.